חושבת לגמור את כל הסנדוויץ' בעצמך? כן! שמש, תני לי ביס, רק ביס אחד, נו, אל תהיה כזאת, בסדר? בסדר, אם אתה מבטיח שרק ביס אחד. תודה רבה, יו, רק עכשיו אני מרגיש כמה אני רעב. נורא יפה מצדך שאת תמיד מכבדת אותנו בארוחת העשר שלך. מי שעשה את הסנדוויץ'ים, זאת אומרת את הכרחים... הוא אשף מטבח אמיתי. בואי ננחש מה יש, או יותר נכון היה בתוכם. אני מתערב שזו חלווה. טוב, יאללה שמש, אני מוכרח לזוז. יש לי המון סידורים, תודה על הכריך הפירי. תראות! אני צריך לפגוש את הצ'ילבה שלי. סתכלו, הצ'ילבה שלי מדברת אליי. צ'ילבה מתחנפת. מעניין מה הולך פה. מה, שיר ברוגז עם דוקטור? שירי, מה העניינים? דוקטור בונה בניינים. הוא ברוגז איתי, אבל לאן שאני הולך הוא מוכרח להיסחב אחריי. נניח שמש, הוא סתם שוויצר נפוח, וזה הכל, ככה זה! שיר ודוקטור ברוגז, שני הכתרים והחברים הכי טובים, פתאום אינם מדברים, אולי כדאי שנסה לשלים ביניהם? יו, איזה מזל, מזל שלא שמו לב שיש לי גלידה, אחרת היו מחסלים לי אותה! קישטה, קישטה פחדנים, קישטה לקישטה! פלשת לשטח הכדרים. הרגליים שלי ברשותי ואני אעשה בהם מה שאני רוצה. הפספוס חושב את עצמו. בואו ניכנס למועדון.
שימו ירימות של תולעים שכמותכם. תמסור לדוקטור שמהיום המועדון שלנו תופס. רק רגע, רק רגע. ראיתי את שיר ודוקטור עם הדרך למועדון. מהיום המועדון שלנו, מובן? ואם יעזו להתקרב לכאן, נגייץ אותם כהוגן. יודע מאיר, אתה כבר יכול לנאום בכנסת. חבר'ה, מה הולך כאן? הכל בגלל שיר ודוקטור, בגלל שהם ברוגז הם לא באים למועדון ולנו אין עם מי לשחק. אוף, מתי כבר ישלימו? בואו נחשוב איך נוכל להשלים ביניהם. יודעים מה? השאירו את המשימה לשמש. אם נפגוש אותם, לא תהיה להם ברירה והם ישלימו. בהצלחה שמש, תודי לנו אם יש התקדמות בשיחות המסע ומתן. פרלה, למה הם ברוגז? לפני שבועיים שיר רצה לקנות תחפושת של אינדיאנים מדמי הכיס שלו, ובדיוק אז גם לדוקטור התחשק לקנות תחפושת אינדיאנית. אז שיר התעצבן ואמר שדוקטור הוא קוף אחרי בן אדם, ומכאן התחילה מגילת פורים. הם התעצבנו אחד על השני, וכבר שבועיים שלמים הם צ'ילבה לעולמי עולמים. בעותק שום פתרון. חבר'ה, אם לא נתווך ביניהם, אז הם עוד יהיו ברוגז לכל החיים. יוצאת לרעיון. אלך ואגיד להם שמתנהגים בצורה תינוקית. כדרים בוגרים לא משחקים בברוגז כמו ילדים קטנים. בחייך שמש, בסך הכל הם כן ילדים. אם הם לא ישלימו, אז מועדון הכדרים פשוט נחוסל. יו, חבר'ה, בואו נחשוב מה לעשות. רעיון אגדה יש לה. אני בעד לתת לשמש לנסות. אלה דוקטור, זו שמש. שמע, פגוש אותי בצרכניה בעוד רבע שעה. אני רוצה להזמין אותך לגזוז עם קפצפת, טוב? יאללה להתראות בעוד רבע שעה, דוקטור. אלה שיר, שמע, היא תבוא לצרכניה בעוד רבע שעה, אז אזמין אותך לגזוז עם קפצפת. עבד, כדאי שאמהר. שלוש פעמים גזוז עם קצפת, בבקשה. שלושה גזוז? אני מחכה לשני חברים שלי. בבקשה, שמש. אהלן, שמש, הגעתי. יופי, טופי, הגזוז כמעט התחמם. יו, איך אני מת על גזוז עם קצפת. תודה רבה, שמש. שיהיה לך בתיאבון, דוקטור. בשביל מי המנה השלישית? זה בשביל... אלן שמש, מקווה שלא איחרתי. יודעת, בדרך ראיתי... מה הצ'ילבה שלי עושה כאן? בסך הכל רציתי... אני הגעתי לפניך, אל תיגע בסודה הזאת. הסודה לא שלך. חבר'ה, תהיו רציניים. תדבר אליי, צ'ילבה מתחנפת. לא אשאל אותך מה לעשות, הפה שלי ברשותי. חבר'ה, חכו רגע, אוכי זה ירוש. עכשיו אצטרך לחשוב על רעיון אחר, והפעם הוא יהיה הרבה יותר מוצלח. מה עם הגזול הזה שנשאר? אל תדאג בבקשה, אם הזמנתי אותם, אשלם עבורם. לחיים ארוכים ולבריאות. כדאי שיפחיד אותם כעוגן,
שנים בעוד חצי שעה, בסדר? אתה נורא נחמד, שיר. אז להתראות, שיר, בעוד חצי שעה. וזה מעכשיו הם יהיו שלם. שט! שט בשם שמש! שוב היא בשלה משהו! חבר'ה! בכוונה השמעתי קולות מפחידים בתקווה שמרוב פחד תשלימו! הרי לא פחדתם ממש, נכון? בחייכם חבר'ה תשלימו כבר! פחדתי! צחקת אותי! כאילו שאת מסוגלת להפחיד אותי! מה זה? יש עוד מישהו בתוך המערה שמש? לא! ניסינו להשלים ביניהם וכלום לא עוזר. בלי דוקטור ושיר מועדון הקדרים מחוסל. חבר'ה, אם אנחנו לא נשלים ביניהם, איש לא יעשה את המלאכה במקומנו. רק רגע, שמש חושבת וחושבת, יו, יש לי רעיון. בואו ונתברר שעכשיו הכל יעבוד על הכיפה. אשאל אותך מה לעשות, אני אציל אותה. אני דבר, אז אציל אותה, באתי!
לא מבין עברית, אמרתי שאני אציל אותה. מי נתן לך רשות לגעת בי? מי נתן לך רשות לדבר אליי? אה? בסדר, אתה תציל אותה. אני אעשה מה שאני רוצה. היי, חכו שנייה. הרי שיר אמר שהוא יציל אותך. דוקטור אמר שהוא יציל אותך. איזה טיפוס שלילי, קוף אחרי בן אדם. תראו, תראו מי שמדבר, מלך הקופים. שמש לא הצליח להשלים ביניהם, סימן שזה אבוד. המועדון צל וחסל. יו, נורא חבל על מועדון הכדרים. חבל חבל, מה אפשר לעשות? אש וגופרית. שתדעו שזה לא יפה מצדם שהם עזבו אותי לבד ביער, ואחר כך בירקון. יו, הנה הג'ברים. אהלן שמש. מאיר! נראה מדליק! אה, נדלקת על תחפושת האינדיאני שלי, אה, שמש? ומה איתכם? מהשבוע שלי לא הספיקו לי כדי לקנות תחפושת כזאת מתוחכמת! ראש שבט בלי שבט? אינני מבין אותך, שמש. מה פתאום את מדברת עם אויב שרוצה לכבוש את המועדון שלנו, אה? בדיוק, שמש. חשבתי שאת לטובתנו. הרי תמיד רצינו שתהיה כדרית מקצועית. אולי רציתם בלב, אבל עובדה שאף פעם לא קיבלתם אותי למועדון. זה לא נאה לכם! חבר'ה, תודו שאתם גמורים. אם תבקשו יפה, אז אולי נקפל אתכם לג'ברים. נו, אה? לא בא בחשבון. בחיים לא נצטרף לג'ברים, מאיר. אם כך, כדרים מחוררים, אם אינכם רוצים להצטרף לג'ברים האינדיאנים, הם יאלצו לקחת אתכם בשבי ולקרקף אתכם קרקוף אחד, קרקוף שני, אה? נשחיל אתכם אחד אחד. ג'ברים לריקוד הקרב. מוטב שנסתלק מפה בשקל לפני שאנחנו גמורים. תני לחשוב מה לעשות. שיו, לו היה לנו רושבת אינדיאני נוצות מטרפות כאלה. יאללה, בוא נבקש משירי ודוקטור. אתה מוכרח לבוא למועדון דרב מיד. לא, לא, לא יכול, הבטחתי להביא שאקזום את הדשא. אוף, יר, הקשב לי כבר. אני מאוד עסוק, בבקשה, אל תפריעו לי. תראי איך הדוקטור, המועדון עומד לפני חיסול כללי. אם לא תבוא מיד הג'ברים יכבשו אותו לתמיד. מה הג'ברים עושים? הם רוקדים ריקוד אינדיאני והבטיחו לקרקף אותנו אחד אחד. רוקדים ריקוד אינדיאני? בדיוק כך, אני מציע שתלבש את התחפושת האינדיאנית שלך ותראה להם מי אתה. בוא דוקטור, בוא, בוא. תן לחשוב רגע. אין זמן דוקטור. מאיר בטח חושב שהתחפושת שלו שווה משהו. Thank you.
הנותרים, עזרה לחברים. יש מים, יש מים באש ובמים, הקדרים הגיבורים לעזרת חברים. יש מים, יש מים באש ובמים, הביבו, הבבו, הביבו ובבו. היי, יפי, בפי, בילי, בילי, בפי, צ'ינגלי, מינגלי, לופ, לופ, לופ. הביבו, הבבו, הביבו ובבו. היי, לפי, בפי, בילי, בילי, בפי, צ'ינגלי, מינגלי, לופ, לופ, לופ. מה פתאום מצטרף לג'ברים הרשעים, שמש? הרי תמיד את איתנו. פשוט מאוד, הקדרים התנהגו כמו ילדים קטנים ושיחקו בברוגז. מה צודקת, לפעמים אנחנו מתנהגים בטיפשות, משחקים בצ'יל במתחנף כאילו שאנחנו תינוקות. מצטער שירי. תהינו דוקטור לבא נדע. לדעתי על הקדרים האינדיאנים ללחוץ יד. אש וגופרית, אש וגופרית. חבר'ה, בואו נרקוד ריקוד פראי אמיתי לחגיגות איחוד הקדרים. Shit.